הוא פעל לבד. וואו. גבר בגיל 20. כנראה אשכנזי. פרץ דרך החלון. פטיש 5 קילו. דרש כפפות, כובע שחור. וואו. ואיך הוא פרץ לנו בדלת? קיסם. וואו. ואיך אתה יודע? תחושת בטן. וואו. יום טוב יוסי. רק רגע אחד. אני לא אמרתי לך שקוראים לי יוסי? תחושת בטן. הגיוני. יום טוב יוסי. יום טוב, רק רגע אחד. בכלל לא קוראים לי יוסי. אז איך קוראים לך? חזקאל. סליחה. יום טוב יחזקאל. יום טוב, רק רגע אחד. אני לא אמרתי לך שקוראים לי יחזקאל? אתה כן. רק רגע אחד. אני לא אמרתי לך שקוראים לי יוסי? כי לא קוראים לך יוסי. נכון. רק רגע אחד. מה? שכחתי. רק רגע אחד. אם תחושת הבטן שלך טעתה לגבי השם שלי, למה שגם לא תטעה לגבי שאר הדברים? אולי הוא בכלל לא חבש כובע שחור, הוא לא שם כפפות, לא היה אשכנזי ובכלל לא פרץ את המנעול של הדלת עם קיסם. מה אתה רומז? מה אני רומז? לא הבנתי. לא הבנתי. מה? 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 רק רגע אחד.